אתה בטוח שלא רואים אותי? לא, שלא יזהו אותי, זה חשוב לי מאוד. טוב, אז הסיפור שקרה, זה קרה מהר. הוא פשוט נכנס אליי הביתה. מי שבכלל הספקתי להבין מה קרה, הוא כבר הסתובב בין החדרים, הציץ בחדר הראשון, הציץ בחדר השני, בממ"ד, במטבח. הוא לא הפסיק להסתכל. בדק את התאורה, את הריח, את הדלתות, שאל שאלות על השכנים, על הרחוב, אפילו על הבניין ממול. הרגשתי כאילו אני עובר חקירה. התחיל לפתוח ארונות, הסתכל מתחת לכיור, בדק את התריסים. העיניים שלו, אני לא אשכח את זה, העיניים שלו סרקו כל פינה. אני אומר לך, הוא לא השאיר שום דבר ליד המקרה. חיכיתי לרגע, אתה יודע, הרגע שהוא התחיל לספר לי סיפורים, למרוח אותי, להבטיח הבטחות, אבל זה לא קרה, הוא היה חכם. מהרגע הראשון קלטתי שהוא לא כמו כולם, הוא משהו אחר. ואז באמצע כל זה הוא הסתובב אליי ואמר לי, אפשר כוס מים? כוס מים, אתה קולט? קראו לו גיל חן, מאלפא נכסים. אני לא אשכח את זה בחיים שלי. מהרגע הראשון זה היה תהליך ממוקד, בלי הצגות, בלי בזבוז זמן, רק לקוחות שבאמת התאימו. והמחיר, אני אומר לך, ממש כמו שרציתי. הוא עשה ניתוח שוק מושלם, השתמש בכל הכלים שעזרו לי לקבל החלטה, כאלה שאף אחד לא הראה לי קודם. יש לי מישהו שמוכן לשלם כפול, בלי אני אביא לך מיליון אנשים, כלום, בלי סיפורים. אני עדיין בשוק, איך הוא סגר את זה כל כך מהר ובכזאת מקצועיות? ממליץ, ברור, בחום. אמרתי לך, זה קרה כל כך מהר, אני עדיין בשוק.